חדשות ספורט. יום שני, 6 ביוני. היום יחלו משחקי חצי הגמר, הפיינל 4, בירושלים. בשעה 9:05 בערב בחצי גמר, הפיינל 4 בירושלים, הפועל ירושלים מול הפועל אילת. שידור בערוץ הראשון. בשעה 6:10 בירושלים בחצי גמר נוסף. 6:10 בערב, שידור בספורט 5, מכבי תל אביב מול מכבי ראשון לציון. אלה היו משחקי חצי הגמר, הפיינל 4 בירושלים, שיהיו היום. גמר הפיינל 4, כדורסל בירושלים, יתקיים ביום חמישי. כדורסל, גמר NBA. הלילה, עלתה גולדן סטייט ל-2-0 בסדרת גמר ה-NBA, אחרי שניצחה את קליבלנד במשחק השני בסדרה בגמר ה-NBA 110-77, וכעת התוצאה כאמור 2-0 לגולדן סטייט על קליבלנד בסדרת גמר ה-NBA בתום המשחק השני בסדרה. כדורגל. רשמית מוגרבי ישחק בקבוצת מכבי חיפה בכדורגל. רן בן שמעון הוא מאמן בית"ר ירושלים. קופה אמריקה. הלילה במשחקי הקופה אמריקה שהיו ונצואלה ניצחה 1-0 את ג'מייקה. מקסיקו גברה במשחק שהיה הלילה בקופה אמריקה 3-1 על אורוגוואי. הלילה ב-5 לפנות בוקר, שידור בספורט 2 הלילה בין שני לשלישי, תתמודד ארגנטינה מול צ'ילה. במשחק נוסף שיהיה הלילה בין שני לשלישי במשחקי הקופה אמריקה, ישחקו פנמה מול בוליביה. טנס. בגמר הרולאן גארוס גברים זכה ג'וקוביץ' האלוף הרולאן גארוס גברים, אחרי שניצח את מארי במשחק הגמר של אליפות הרולאן גארוס גברים בטניס. הישג ענק לישי אוליאל ברולאן גארוס. ישי אוליאל זכה באליפות הטורניר של זוגות גברים לנוער ברולאן גארוס. ישי אוליאל כאמור זכה באליפות הרולאן גארוס בזוגות גברים לנוער. הישג ענק לישי אוליאל, כל הכבוד לו ושיהיה לו המשך הצלחה בהמשך הדרך. דודי סלע הבטיח את מקומו באולימפיאדת ריו 2016. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.